שוב למה צריכה ללכת לשם? מדבר ברצינות? נו, את יודעת שאין לי כוח לזה עכשיו. נו, מייצ'וק, מה את רוצה לעשות? הבטחת, את לא יכולה לא להגיע, נכון? מה את רוצה שאני אשים שאני אשים שאני אשים? הלו. היי, מה קורה? דיברנו על זה? צ'אנס. כולו האוכל, ארוחת ערב כמה שעות. חוץ מזה, תסתכלי אליי. חוץ מזה יהיה בסדר, אני מבטיחה, יהיה בסדר. אוקיי. יאללה, תתלבשי. צנועות או לא להיות? להיות, נו. סבבה? בואי הנה. בואי סגי אליי. עכשיו זה סבבה. טוב. אוקיי. שמע ישראל. אמן. תבלי. ביי. בואי הנה. ביי, מותק תבלי. תודה. שבת שלום. ממש. כמה זמן לא ראיתי אותך. בואי, תכנסי. מה שלומך? בואי, מיינצ'וק, אני אראה לך איפה לשים את התיק. תרגישי בבית. אז באיזה כיתה את כבר מיים? תזרי על החצאית שפת ישבת. יודעת. וואו, באמת, איך גדלת. לא יאומן. תרצי לשתות משהו קטן לפני שאנחנו עושים קידוש? לא, תודה. בטוח? איך הוא מאיר? איך שכחתי, סליחה, מאיר הוא עוד מעט יגיע מבית הכנסת. כמה דקות. ומה שלמה? חבלה בסדר, ברוך השם. הכל בסדר, הילדים בסדר. כן. נכון, רוחלה? כן. יאללה, טוב חמודה שלי, לכי תתארגני. אכפת לך שאני אתן את הטלפון? פשוט... לא, בטח, תרגישי בנוח. פשוט לא אמרתי לאמא שהגעתי, בטח דואגת. בעיה, אין שום בעיה. מייצ'וק, את הבאת איתך בגדים לקבל את השבת? לא. לא נורא. לא נורא, אני אביא לך משהו משלי. בדיוק בשבילך מתאים. אה? תודה, אבל טוב לי ככה. טוב, בסדר, מתוקה. איך שנוח לך, תרגישי בנוח, בסדר? שבת שלום, חמודה אחת. הנה מאי. היי, אבא. שבת שלום. אבא. מה? איך היה בבית הכנסת? מה, היה נפלא, מתוקה. היה נפלא. מה היה? לרבי נולד מין. חמישים. שיזכה למצוות ולמעשים טובים. אמן, אמן. אבא. מה? מה אתה רוצה מאבא? שיפויה. מה? מי? מה? טוב, טוב, זאת מה שסיפרתי לכם עליה. אז למה היא נרשה מוזר? כי ככה מתלבשים במקום שבו היא גרה. בוא למטח. בוא חמוד. כבר יושבים לאכול. את מתכוונת להחליף בגדים? האמת שלא תכננתי. טוב לי ככה. אולי בכל זאת כדאי שתחליפי.
הילדים לא רגילים. לפחות החצאית. יום השישי ויחולו השמיים והארץ וכל צבעם. ויחל אלוהים ביום השביעי מכל מלאכתו שעשה, וישפוט ביום השביעי מכל מלאכתו שעשה. וברך אלוהים ביום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. סברי מרנן, וחי ועמותי, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי אגף. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם. ביי. נחלתנו, ברוך אתה אדוני, מקדש השבת. אמן. הכרת כבר את האחים שלך, מאי? בערך. דוד. זה דוד, השובב. זאת להעלה. חושב שאת... את רחל ומרים הכרת בפעם הקודמת שהיו... היית פה, זה היה אחרי שהם נולדו, לא? כן. תודה שהזמנתם אותי היום. את תמיד מוזמנת, תבואי שוב. חכי רגע, מאי, אני אבוא ללוות אותך. בסדר, אין צורך. לא, חכי שנייה. מה שלום אמא, מאי? אמא בסדר גמור. יופי, יופי. שבוע הבא פסח, יש לכם מצות? כן. רגע, כמעט שכחתי. חכי רגע, חכי לי רגע פה. אני כבר חוזר. שכחתי. טוב שנזכרתי. מה זה? מצות שמורות. קניתי לך. תודה. אפילו מקמח מלא. ככה אני לא אשמין כמו בפסח שנה שעברה. מכניסנו חבילה שלמה. אמא אמרה שהיא תכף תגיע. אני אחכה איתך. בסדר. בסדר, היא כבר מגיעה. אני אחכה איתך. איפה אתם בליל הסדר? האמת שאני לא יודעת. את מוזמנת אלינו. אם לא, אז בשביעי של פסח, אם לא מסתדר. אני בטוח שכולם ישמחו. תודה. אני אשאל את אמא. רק אם מתחשק לך, כמובן. את יודעת שלפני הפסח עושים סדר ומנקים מהחמץ והכל. בשבוע שעבר, כשנקינו, מצאנו תמונות ישנות. והיו שם תמונות שלך כשהיית אולי בת כמה חודשים. באמת? כן. היו תמונות שאימא שלך ואני צילמנו אותך. אני חושב שזו הייתה הפעם הראשונה שאכלת קוסקוס. חבל שלא זכרתי, הייתי צריך להראות לך אותם. צצת קוסקוס. האמת שברוב התמונות בכית, הפרצוף שלך היה ככה. אתה מדבר על התמונות בבית בירושלים. הספות החומות האלה, גדולות. כן. יש לי אותן בבית. באמת? כן. היא ממש אדומה שם. כן, עגבנייה קטנה. חבל שלא... אני אראה לך אותן בפעם הבאה.
אתה זוכר כשהייתי יותר קטנה והיית מספר לי סיפורים? תזכירי לי. משהו עם קופים וחיות. עלי בודד. ושהאי עומד לטבוע וכולם עולים על הגג של הבניין הכי הכי גבוה. אתה לא זוכר? לא. ומה עם הילדה שהלכה לטייל ופגשה בלש בדרך? כן. כן, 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 כן. הבלש עם המעיל. המעיל החום. לא, בוודאי, בוודאי. הילדה עם הבלש. היו הייתה ילדה קטנה. עם שיער חום ועיניים חומות. מאי, מאי קראו לה. יום אחד היא מצאה, היא הלכה ברחוב, היא מצאה... היא מצאה זכוכית מגדלת. בדיוק. והיא ראתה אותה לבלש. כן, אני לא זוכר מה... גם אני לא. עד הפעם הבאה שתבואי, אני בטוח שאני זוכר. אולי. אבא, אתה ואמא נפרדתם בגלל שחזרת בתשובה? לא. לא, זה... פשוט לא הסתדר. אז למה לא הייתי חצי אצלך וחצי אצל אמא? אני לא יודע מה היא, זה לא... ככה זה יצא. אז למה זה הפך להיות ככה? איך? כאילו אני לא חלק מהמשפחה. הם האחים שלך, מה? הם פשוט לא רגילים. הם חיים חיים אחרים, אבל אני בטוח שאם תבואי יותר, תראי שאת חלק, מה? את הבת שלי, אף אחד לא יכול לקחת את זה ממך. אני אביא את התמונות פעם הבאה כשאני אבוא. אני אשמח. היי חמודה. היי מאיר. שלום. מה שלומך? בסדר, תודה. מה שלום כולם? ברוך השם, ברוך השם. אני צריך להביא לך... זה בסדר, מהר. בפעם הבאה שאני אבוא לקחת אותה. זה בסדר גמור, באמת. עשו בזהירות. ביי, אבא. להתראות. אבא. ביי. להתראות, מייצ'וק. ביי, אבא. יפה לך החצאית הזאת. אני עדיין עם הדבר הזה. כן, באמת מתאימה לך. כן. נו, איך היה באמת? היה בסדר, באמת. אני עייפה.
Thank you.